כן. טוב, אנחנו נתחיל טוב, בואו בגמרא. נתחיל תכף, גולן מצטרף אלינו. גולן גם יבוא? כן, הוא בשיחה חשובה. אמרתי לו שהוא נשמח מאוד שהוא יבוא. בסדר. הופה. אנחנו הפסקנו. הנה, שכחת, הנה, טוב. הנה, אנחנו נהיה ביחד. לא, יש מספיק גמרא. יש? בסדר. בטח. איפה הנה, פה הגמרא שלי? הפסקנו, נכון? לא, 4 כאן כתוב. מינים? זה שלי, תביני. כי אני מסמן את זה אצלי כדי שאני אדע. זה עמוד 4. זה לא עמוד 4. מה? זה דף ב'. כן, אבל פה היה רשום 4. פה למעלה... כל דף יש לו 2 עמודים. טוב, אז השיעור הזה יהיה להצלחת חברת ח' מ' דרך ארץ. שיהיה לכם פרנסה טובה והצלחה. לזכות בקלות. כן, ותסגרו עסקאות ככה כמו גרעינים. אמן. כן, והשיעור יהיה למשמעת כל מתי עמו ישראל, אמן. ובכללם כל אלה שרשומים אצלי בפנקס תחת הכותרת למשמעת, ולהבדיל בין חיים לחיים, לרפואת כל חולי עמו ישראל, ובפרט אלה שרשומים אצלי בפנקס. אמן. וגם סבתא של גולן במצב קשה בבית חולים. סבתא של גולן. כן, לא את השם שלה, לא יודעת כאן. וכמובן, חיילי צה"ל. לרפואת, זה לא נושאים פרטיים. כן, לרפואת כל הפצועים והחולים ממלחמת חרבות ברזל ועם כלביא, הוא פה? ולהשבת כל השבויים והחטופים מעם ישראל מהרה לחיק משפחותיהם כשהם בריאים מגופם ובנפשם. טוב, אנחנו היינו בקטע, אנחנו בגמרא, אחר כך פרשת שבוע, מוסר, אתם יודעים, ככה מחלקים. אנחנו היינו במחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע, ממתי... לא, ואיפה, לומדים את זה מלולב או מאיסוך המים שם? בדיוק, נכון. את מה? את משיב הרוח מוריד הגשם. כן. אז כתוב, והארבעת מינין הללו אינן באים אלא לרצות על המים. וכשם שהארבע מינין הללו, מצאתם, זה באמצע, כן? והארבעת מינין הללו, אומר משעת הנחתו. רבי יהושע, בוא תקרא, רבי יהושע. זה בערך 16 שורות מלמעלה. יש כוכבית לפני הרבי יהושע. מסכת תענית אנחנו, דף ב' עמוד ב'. הנה רבי יהושע. כרגע. כן. בחלק הבא של אין בעיה, אין בעיה, רק שזה יהיה ברצף. מצאתם כולם? יופי. אז רבי יהושע אומר משעת הנחתו, כן? מה זה משעת הנחתו? ממתי שמפסיקים ליטול לולב, שזה בעצם מה? זה כבר שמחת תורה, זה סוף החג. כן? אז הוא אומר משעת הנחתו, ורבי יהושע אומר משעת, לא, רבי אליעזר אומר משעת נטילתו, כאילו מתחילת החג. נכון? אמרנו כאן, רבי אליעזר. רבי יהושע אומר משעת הנחתו. אמר רבי אליעזר, הואיל וארבעת מינין הללו אינן באים אלא לרצות על המים. הרי ארבעת המינין הם באים כדי לבקש על המים, כן? וכשם שהארבע מינין הללו אי אפשר בהם בלא מים, הם עצמם, ארבעת המינים, הם יכולים בלי מים, הגדילה שלהם זה מים, כן? כך אי אפשר לעולם בלא מים. שימו לב מה אומר לו רבי יהושע. אמר לו רבי יהושע, והלא גשמים בחג אינו אלא סימן כללה, נכון? הרי אמרנו שזה משל למה? לעבד שבא למזוג יין למלך, והמלך שופך את הכוס יין על הפנים שלו. כאילו אומר לו, לא צריך את הכוס יין שלך. אז אם יש גשמים בחג בסוכות הכוונה, אנחנו צריכים לצאת מהסוכה. אנחנו לא יכולים לקיים את המצווה של הסוכה. ואז כאילו הקדוש ברוך הוא מגרש אותנו מהסוכה. סימן לא טוב אם יש גשם. סימן לא טוב, סימן כללה, בדיוק. אז הוא אומר, איך אתה מבקש אם זה סימן כללה? אז הוא אומר ככה, אמר לו רבי אליעזר, אף אני לא אמרתי לשאול, לשאול זה לבקש, אלא להזכיר, הזכרה, בעלמא, לא לבקש עכשיו גשמים. יש הבדל בין אם מזכירים זה שבח של בורא עולם, ובין אם מבקשים ריבונו שלנו תוריד לנו גשמים. יש הבדל שמיים וארץ, נכון? וכשם, עכשיו הוא אומר לו, גם נותן לו ראיה, הוא אומר לו, כשם שתחיית המתים
מזכיר כל השנה, נכון, אנחנו אומרים מחיי המתים, כל השנה בתפילת 18. אבל אין תחיית המתים, איפה תחיית המתים? כן? אין תחיית המתים, נכון או לא? אז הוא אומר ככה, כשם שאנחנו מזכירים תחיית המתים כל השנה כולה, ואינה אלא בזמנה, בזמן שלה. אז אותו דבר רוצה להגיד, וגם אותו דבר. אנחנו יכולים להזכיר את משיב הרוח מוריד הגשם, גם שזה כביכול בזמן של כללה, כי אני לא, הוא אומר, אני לא שואל, אני לא מבקש גשמים, אני רק מזכיר. עכשיו הוא, תראה מה עונה לו, אז הוא אומר ככה, הבנו מה שהוא אומר לו? הבנת? שלומי. ההזכרה שזה בתחילה... הוא אומר, אני מזכיר, אני לא שואל, אני לא מבקש. לא, אין בקשה. והוא נותן לו כאילו ראיה, גם תחיית המתים. מה זה בדיוק מזכיר שלי? מה זה כאילו... משיב הרוח מוריד הגשם. כן, אבל מה העניין? לא, יש הבדל. לא. יש ברכת השנים, יש ברכת השנים, שאתה, נכון, מזין במר חשוון, אתה מתחיל לבקש על הגשמים. כדי שעולי רגלים יספיקו לחזור חזרה. יפה. זה נקרא לבקש. מה זה נקרא להזכיר? להזכיר, רק להגיד. לא, רק להגיד משיב הרוח מוריד הגשם. לא, כן. אבל אני מדבר... להזכיר, זה נקרא הזכרה. כן. אבל לשאול, לבקש, זה כבר ברכת השנים. כן, יפה. אז הוא אומר ככה, נותן את הרעש של תחיית המתים. כך מזכירים גבורות גשמים כל השנה, ואינן אלא בזמנן. הבנת משהו? הוא ענה לו, על מה הוא ענה לו פה? הוא ענה לו על זה שהוא אמר לו שזה סימן כללה. אז הוא אומר לו, א', אני לא ביקשתי גשמים, אלא רק אני מזכיר. וב', כמו שמזכירים בתחיית המתים, והיא עדיין לא הגיעה, היא תהיה רק בזמנה. אותו דבר, מזכירים משיב הרוח מוריד גשם, ואינו אלא בזמנו. לפיכך, אם בא להזכיר כל השנה כולה, מזכיר. רבי אומר, אני משעה שמפסיק לשאלה, כך מפסיק להזכרה. רבי סבור, אין דבר כזה. אנחנו עושים את זה ביחד, כאילו. את ההזכרה ואת הבקשה, אומרים ביחד. לא מפצלים את זה. לא מפצלים, בדיוק, לא מפצלים. למה לא מפצלים? כי הוא אומר שזה כנראה הדבר הזה הוא מוזר. כשאת אומרת משיב הרוח מוריד הגשם, אז יכול להיות שיש בזה כאילו גלום גם הבקשה של הגשם. ואז אם יהיה גשם זה סימן כללה בחג. כן. אז הוא אומר, אני לא עושה את ההפרדה, לא יודע, להגיד במרכאות, מלאכותית הזאת, כן? קשה להגיד מלאכותית, כי זה בכל זאת תנאים אומרים את זה. האמת היא, זה נכון, כאילו, אומנם אנחנו לא נוהגים זה, אלא באמת מפצלים, אבל... כן, אבל אתה רואה שהוא אומר, בכל זאת יש הבדל בין להזכיר ובין לבקש. בוא נראה. אז הוא אומר ככה, כולם, מזכיר, רבי אומר, אני משעה שמפסיק, לשאלה כמה מפסיק להזכרה. רבי יהודה בן בתירא אומר, בשני בחג הוא מזכיר. למה? הוא מזכיר ביום השני של סוכות. עכשיו זה דעה שלישית. שמענו דעה של רבי אליעזר שמזכיר. מה, החג האחרון? לא, יום השני של יום טוב אחרי יום טוב. כאילו בית, כאילו לא בית, בזין. כאילו, כמו שיש יום טוב של גלות, כאילו שזה עוד יום... לא קשור. מה, בית חול המועד כבר כאילו? נכון. כן. אז זה כבר דעה שלישית. דעה ראשונה אמרנו רבי אליעזר אומר משעת נטילת הלולב, כלומר בתחילת החג. רבי יהושע אומר בסוף החג, בשמחת תורה. רבי יהודה בן בתירא אומר ביום השני, תכף תבינו למה, מה פתאום הוא אומר ביום השני. הוא מזכיר, כן? בשני בחג הוא מזכיר. רבי עקיבא יש לו דעה נוספת. אומר בשישי בחג. בשישי. לא בשני, לא בראשון ולא בשמחת תורה. בשישי. בחג. הוא מזכיר. רבי יהודה משום רבי יהושע אומר העובר לפני הנתיבה ביום טוב האחרון של חג. האחרון מזכיר, זאת אומרת במוסף. במוסף, האחרון זה נקרא מוסף, כי יש לנו שתי תפילות ביום טוב. יש לנו את השחרית במוסף. אז האחרון מזכיר. בשני עצרת במוסף. בכל המועד אומרים מוסף כל יום. כן, נכון. מזכיר. הראשון אינו מזכיר. זה בשחרית הוא לא מזכיר. ביום טוב ראשון של פסח זה הפוך. הראשון מזכיר, כן, ישר הוא אומר מוריד הטל, והאחרון במוסף אינו מזכיר. שפר כאמר לרבי אליעזר לרבי יהושע, אמר לך רבי יהושע בשלמה, שימו לב את ההבדל שעכשיו אומר רבי אליעזר לרבי יהושע. הוא אומר ככה, אתה השווית את זה לתחיית המתים, נכון או לא?
מקשיבה אביגיל? כן. אתה השווית את זה לתחיית המתים, אמרת, כל השנה מבקשים על תחיית המתים, ואינה אלא בזמנה, כשיהיה הזמן של תחיית המתים. שימו לב מה עונה לו על זה, איזה הבדל הוא אומר. הוא אומר ככה. כאילו גם גשם זה כאילו תחיית המתים. כן. הרי הגמרא אומרת פה בהתחלה, מקיש גבורות גשמים לתחיית המתים. אז הוא אומר לו ככה, רבי אליעזר אמר לרבי יהושע, אמר לך רבי יהושע, בישלמה, רבי יהושע יכול לענות לך, תחיית המתים מזכיר דכולי יום הזימנה. כל רגע ורגע זה זמן של תחיית המתים. אין לה זמן מוגדר. היא יכולה להיות בלילה, יכולה להיות ביום. אז פשיטה שמזכירים כל הזמן. אבל הגשמים רק בזמן שלהם. הוא עשה הבחנה בין תחיית המתים. כן? לבין זה. בדיוק. לכולי יום הזימנה הוא אל הגשמים כל אימת דעתיין זמן זימנה. כל זמן שהגשמים מגיעים זה הזמן שלהם. בואו נעצור פה. יש לנו עוד דברים לעשות, עוד, שנספיק גם דברים אחרים. אני לא רוצה שזה יהיה רק גמרא. יופי. איזה פרשה אנחנו היינו? אנחנו אחרונה ואתחנן. ואתחנן. על ואתחנן דיברנו? כן. דיברנו ואתחנן פעם שעברה. כן, כן, כן. עכשיו אנחנו בפרשה? פרשת עקב. והיה עקב תשמעון. עקב הוא יקב. עקב, בעין, עין, עקב. אם תשמעו, כאשר תשמעו. אומר הקדוש ברוך הוא, בעצם אור החיים הקדוש מסביר את זה, הוא אומר, והיה עקב, מה זה עקב? קודם כל, והיה זה לשון שמחה. עקב זה עיכוב. לא, עקב זה גם עקביות, וגם עקב בצד אגודל, אומרים, סטפ ביי סטפ. דבר אחד אחרי השני. כן, ועקב זה מפני, בגלל. אז ידוע, מדרש רבא אומר שלשון והיה זה תמיד לשון שמחה. ויהי זה עצב. ויהי זה עצב וגם שמחה, אבל מגדירה הגמרא במגילה דף י' עמוד ב' שויהי בימי זה תמיד, זה ודאי שזה... כמו בימי חשבוש. כן, ויהי בימי. אבל ויהי לבד יש פעמים שזה שמחה, יש פעמים שזה עצב, כמו ויהי בשלח באור. כן, אז יש כל מיני דוגמאות. אז עכשיו שימו לב, איך מתחילה הפרשה? והיה עקב תשמעו. כלומר, והיה לשון שמחה. שואל אור החיים הקדוש, למה זה לשון שמחה? ולמה הכוונה? מתי תהיה שמחה? בעצם לבורא עולם. אומר, אור החיים הקדוש אומר, והיה עקב. אם בזמן עקב, שזה עקביתא דמשיחא, ששומעים כבר עקבו של משיח, שזה התקופה שלנו, כי הגמרא בסוטה מ"ט ובסנהדרין צדי זין מביאה רשימת סימנים לביאת המשיח. בן קם באביב, בת באמה, כלה בחמותה, חוצפה יסגה, אנשי הגבול יסובבו עיר, בית עבד יהפך לזנות וכל הרבה סימנים. כן? אז עכשיו, למה הזכרנו את זה עכשיו? והיה עקב, יפה. אז בעקבתא אומר אור החיים הקדוש, והיה עקב. עקביות של שמחה. כן, בזמן עקב, שזה עקבתא דמשיחא, שזה עכשיו, בתקופה הזאת. ממש אנחנו חיים בה עכשיו. מתי יש שמחה לבורא עולם? כאשר אפילו בתקופה הזאת של החשכות, של החושך, של הכפירה, אדם ילך עם כיפה, אדם ילך עם ציצית, אדם מברך, ברוך אתה השם בורא פרי העץ. זה יהיה שמחה גדולה לבורא עולם. משל למה הדבר דומה? אומר החפץ חיים, זה מעשה אמיתי, שיום אחד הוא פגש רוכל, אז אתם יודעים, אני לא יודע אם אתה, אולי אתה עוד זוכר את זה, או שבן כמה אתה היום? 50. כן, אני חושב שאתה אולי זוכר, היית ילד. אז לא היו מוכרים ירקות ופירות בחנות. היו הולכים תלת אופן, חוץ מהשוק, אני לא מדבר בשוק. יש כאלה, היו הולכים תלת אופן, שמים שם ארגזים של ירקות פירות, ועוברים בשכונות ומוכרים. אוקיי. אז החפץ חיים פגש איזה אחד עם התלת אופן שלו, והוא רואה פניו עצובים. הוא אומר לו, למה פניך עצובים? אני רואה איזה סחורה יפה יש לך. משהו. למה אתה עצוב? הוא אומר, כן, נכון. הסחורה יפה, אבל אין הרבה קונים. אחרי שנתיים, הוא רואה אותו, גם כן פוגש אותו, פנים צוהלות, שמחות. אומר לו, חפץ חיים, מה אתה כל כך שמח? הסחורה זה בררה, זה לא זה.
הוא אומר, נכון, הסחורה על הפנים, אבל יש המון קונים, המון קופצים. אותו דבר, זה המשל. מה הנמשל? הנמשל הוא שבדורות ראשונים היו תנאים, אמוראים, גאונים, הסבוראים, היו גדולי עולם. כל מצווה מצווה, כל לימוד לימוד. אבל בתקופה שלנו, בגלל החשכות, בגלל הכפירה שיש, אנחנו נמצאים עכשיו, אתם יודעים, בשער הנון של התורה. בין הזמנים, לא? בין הזמנים, כן, אבל באופן כללי בתקופה, אנחנו נמצאים בשער הנון, שער ה-50 של הטומאה. וזה הכפירה, אומר אור החיים הקדוש. שהיינו במצרים, היינו במ"ט שערי טומאה. אם היינו נכנסים לשער ה-50, מה היה קורה? לא היו נוחים להיגאל למצרים. בין הזמנים זה מתי שנגמר תשעה באב עד א' באלול? נכון. זה, בין הזמן זה קשור לישיבות. לא, זה לא קשור לזה. אני מדבר עכשיו, עם ישראל היו במצרים, שמעת שהם היו במ"ט שערי טומאה? 49 שערי טומאה היו שם. אומרים חז"ל, אם היו נכנסים לשער ה-50, לא היו יכולים להיגאל. למה? כי לא היה להם תורה. אומר אור החיים הקדוש עכשיו, בתקופה שלנו, הוא אמר את זה אומנם לפני 250 שנה. אבל עכשיו בתקופה שלנו יש הרבה התעוררות של תשובה. גם, נכון, אבל עדיין רוב העם, אם תקרא את רוב העם עכשיו. רוב העם הוא מסורתי, הוא מחובר לזה, הוא לא בכפירה. נכון. זה ממש לא בכפירה. נכון. אבל קח את רוב היהודים בעולם. כמה מתבוללות יש? זה משהו אחר. אנחנו מדברים על עם ישראל כעם. לא מדברים על בני ברק או על אפילו ארץ ישראל בלבד. כי יש לך בגויים עוד איזה 8-9 מיליון בערך. כן? אז הוא אומר, עכשיו אנחנו נמצאים בשער הנון של הטומאה, שזה הכפירה. ובזכות התורה אנחנו ניגאל ואנחנו נצא מהטומאה הזאת, מהכפירה. לכן בגלל, תגיד לי עכשיו שיש רעב, בזמן השואה, אם אדם היה מוצא קליפת תפוחי אדמה זה היה מעדן. קליפה, שומעת? כן. קליפת תפוחי אדמה זה היה מעדן, כי היה רעב, היה קיצוב באוכל, השם ישמור. אותו דבר. עכשיו יש רעב, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא רעב צמא למים, כי אם לשמוע דבר השם. זה התקופה שלנו. כמו שאתה אומר, אנשים צמאים לדעת, רוצים לשמוע, רוצים, תסביר לנו וכו'. למה? הכל כבר קרס. פעם האמינו בקומוניזם, הסתדרות, פעם האמינו בנאציזם, פעם האמינו בבולשביקים, כל פעם היה איזה משהו. קשקוש אחר. כן, קשקוש אחר. עכשיו כל הדברים האלה כבר התנפץ. כבר אנשים מרגישים שאנחנו לקראת הגאולה, אנשים מחפשים, באמת, צמאים. אז זה מה שאומר אור החיים הקדוש. והיה עקב, אני צריך מה שעה עכשיו, תגיד לי את השעה שאני... 3:43. אנחנו בזמן טוב. למה? למה התחלנו ב3:30? כמה שאתם רוצים. לא, אני אומר, אז חיים אמר, כאילו גם היינו שבוע 3:30, הוא אמר חצי שעה, ואחר כך מה? שנמשיך את העבודה, כאילו. אתם מקצרים את השיעור חצי שעה? זה לא אנחנו החלטנו. ככה הוא אמר חצי שעה בלבד? אתה לא זוכר שבוע שעבר? שבוע שעבר, כן, כנראה. הייתה בסדר, עוד כמה, רבע שעה, 10 דקות. אז מה אומר אור החיים הקדוש? מתי תהיה שמחה לקדוש ברוך הוא? עקב תשמעו, זה יפה. בדיוק. תשמעו את המצוות. כאילו גם שבתקופה... של עקב, של החשכות, של הכפירה, אתם תשמרו. כל מצווה שהיא, כל ברוך, כל אמן. כל זה משובח אצל בורא עולם והשכר הוא עצום. כל השתדלות. כן. ואני אמרתי חידוש בסייעתא דשמיא, אמרתי, יש ערוצים חילוניים ויש ערוצי קודש, נכון? כן. נכון? איזה ערוצי קודש יש? רדיו? גישור שלו, הידברות. יש כל מיני ערוצי קודש. שיעורי תורה ביוטיוב. כן. אז אני אמרתי, והיה עקב תשמעון. תשמעון זה שמיעה. בואו נראה עקב, אמרתי ראשי תיבות, ערוצי קודש בלבד. ערוצי קודש בלבד, עקב. תשמעון. זה מין רמז כזה. אז זה העניין תחשבו שכל אחד מאיתנו הוא שגריר. אתה נמצא עכשיו בתור לדואר. מישהו עקף אותך. בואי נראה עכשיו איך אני אתנהג. במיוחד אדם שחובש כיפה או נראה כאדם דתי, אם הוא לא יתנהג כמו שצריך, יגיד לו, אתה דתי, יאללה רד, תוריד את הכיפה.
כן? זה לא הוא אומר, זה בורא עולם אומר לו את זה. למה? כי אתה צריך לעשות קידוש השם. אז עבר אותך, לא נורא. במקום בני אדם תהיה בן אדם. נכון, במקום שאין אנשים, להשתדל להיות איש, בהחלט. אז זה העניין של העקב. לזכור כל מצווה, כל דבר לחטוף. כמו שאומרת הגמרא במסכת עירובין, דף נ"ד. היי עלמא כבהילולה. כמו שרש"י אומר, וזה הדבר הכי קשה בעקב, הדברים שדש בעקבה. כן, רש"י אומר. זאת בדרך כלל יהיה בומבסטיות גדולות, או תקופות, או שנה זה, כולם בזה, אבל בשגרה, ביום הדברים הזה... יפה, שלומי מוסיף מה שרש"י הקדוש אומר, שאומר מה זה והיה עקב. עקב זה אותם מצוות שאדם דש בעקביו. למשל, הוא עכשיו בא לחתונה, והחתונה היא מעורבת. הוא אומר, פדיחה, מה אני אעשה עכשיו? נטילת ידיים ואני אברך, יגידו אני מדבר עם עצמי, אז הוא לא עושה נטילת ידיים. זה אסור. אם הוא רגיל לעשות ביום יום, זה אסור. נכון, לא, ודאי, הוא גם, עכשיו בעצם הוא חוטא, הוא לא מקיים את המצווה של נטילת ידיים. אז כן, אז לא לעשות חשבון לאף אחד, לעשות חשבון רק לבורא עולם. זה מה שצריך לזכור. אני בן של בורא עולם, לא צריך להתבייש בזה שאני שומר תורה מצוות. זה זכות. איך כתוב? ואל יבוש מפני המעניקים עליו. בדיוק, זה המצווה השנייה בשולחן ערוך. מה זה? מצווה ראשונה בשולחן ערוך, יהא הוא מעורר את השחר, להשכים בבוקר ולהתגבר לעבודת השם. מצווה שנייה, אל יבוש מן המלעיגים עליו בעבודת השם. תהיה חזק. פדיחה, מה יגידו לדעתי, אתה הולך עם כיפה, אז מי מת? למה מי מת? תגיד לו, היצר הרע מת. מי מת? כן? אז זה כל מיני דברים שיצר הרע מנסה למנוע את האדם מן המצוות. אתה תתגבר. חייל, עם ישראל יצאו ממצרים בצבאותיהם. תתגברו. כן, אנחנו חיילים של בורא עולם. אז זה צריך לזכור. עכשיו אנחנו נגיד עוד איזה חלק, יש לנו כמה דקות, נכון? כן. יש לנו, נגיד משהו על הלכות. כמה דקות. הלכות. טוב, אולי אנחנו הרי מתקרבים לראש השנה. נכון. חודש אלול. חודש אלול. חודש הרחמים והסליחות. כן, חודש אלול. אתה יודע מה זה הרב אב? אלול בא. אלול בפתח, כן. אלול בפתח, כן. החודש הכי מרגש בשנה. זה אותי במיוחד מרגש, כי אני נולדתי בראש חודש אלול. למד, וואו, לא יאומן. אתה רואה למה הכדור מזווק זיווגים? למד באב, כן? לא יודע, למד באב, כן? גם אתה. מדהים, אז זה למד באב, וזה ראש חודש אלול. היום הראשון תמיד של ראש חודש. כן, אני אמרתי, לא בכדי, מן הסתם גם זה שנולדתי בראש חודש אב, אלול זה גם עזר לי לחזור בתשובה. זה נשמות של אלול. כן, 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 זה... אז אלול זה חודש שנשגב מאוד בשנה, וגדולי עולם שהיו, הרב שטיינמן, אני זוכר, הרב קניבסקי, ועוד גדולים, היו ממש, מגיע חודש אלול, היו נחרדים, כלומר היו מרוב, הרי מתקרבים ליום הדין, ראש השנה זה יום הדין. בחודש שלם יש סליחות, להתקרב לבורא עולם. הרי אין בשום בית משפט, בן אדם עבר עבירה והוא עבר עבירה חמורה, יגיד, שופט, אני עושה תשובה, אני מצטער, תמחל לי. אין דבר כזה, אין מושג כזה. יכול להתייחס לנסיבות מקלות, כמו מצב משפחתי, מצב כלכלי. כן. בורא עולם אומר, אם אתה תחזור בתשובה, עוד מאהבה אפילו, אם תחזור מאהבה, אז הזדונות נהפכים לזכויות. ואם אתה חוזר ככה לא מאהבה, רגיל, מיראה, אז אני מוחק לך את העבירות. אין מושג כזה בשום מקום, שום בנק. תגידו, באיזה בנק, בן אדם עכשיו בחובה של 500,000 שקל. הוא אומר לו, המנהל, אם אתה תתנהג יפה, אני אמחק לך את כל ה-500,000 חובה. יש מנהל בנק כזה? אין. ועוד יותר, הוא אומר, אם אתה תתנהג יפה, ועוד לפנים משורת הדין, כן? ועכשיו צ'קים לא יחזרו והכל זה, אני את ה-500,000 שקל חוב, אני הופך לך את זה לזכות. יש דבר כזה? אין. זה רק בורא עולם. והרבנו יונה מגרונדי, חסד של התשובה. חסד גדול מאוד. רבנו יונה מגרונדי, הוא כתב ספר שערי תשובה. אז בפתיחה של הספר, אז הוא אומר, תראה מה זה,
אם אדם יאחר לעשות תשובה, הוא יכניס עוד יותר את בורא עולם. למה? למשל, למה הדבר דומה? אנשים שמו אותם בכלא. שמו איזה 7 אנשים בכלא. טוב, החבר'ה שם עשו חפירה מתחת לסורגים, והצליחו לצאת. יוצאים, אחד נשאר. אמרו לו, בוא, מה אתה נשאר? בוא, הנה, יש חפירה. נשאר. מגיע השומר של הזה, אומר, איפה כולם ברחו. ולמה אתה לא ברחת? אומר, לא, אני קיבלתי פסק דין, אני רוצה לקיים אותו. התחיל להרביץ לו. אמר לו, שוטה שכמוך. החפירה לפניך, ואתה עוד נשאר פה. זה משל. מה הנמשל? הנמשל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את חודש הרחמים, חודש הסליחות. יש לך הזדמנות לחזור בתשובה, יש לך הזדמנות לתקן את המעוות, יש לך הזדמנות אפילו להפוך את הזדונות לזכויות. אז אתה אומר, לא, אני נשאר כמו שאני. זה מכעיס דבר כזה, נתנו לך הזדמנות, תנצל אותה. אומרים הגמרא במסכת ראש השנה, דף ט"ז עמוד א' למעלה, אומרת שבראש השנה כל בני עולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מרון, כמו כבשים, שהוא מחזיר אותם לדיר, אז כבש נכנס, הוא סופר אותם. אולי אחד טרף אותו, לא יודע מה, אריה שועל, הוא סופר. אז בסוף לשער, אני כבר מסיים, נכנסים אחד. אז הוא אומר שתמיד העשירי, למשל רוצים להקדיש, עשירי קודש, אז שמים עליו חותמת, כן? ואומרים, זה יוקרב כבר לבית המקדש. מה? גם מעשר. כן, מעשר. אז עכשיו אומרים, זה המשל. מה הנמשל? הכבש, אם היה יודע שיש עליו חותמת אדומה, הוא היה נכנס לתוך הנהר, שוטף את זה, כדי שלא יהיה את הסימן, כדי שלא ישחטו אותו. נכון או לא? פה הקדוש ברוך הוא לא שם לנו סימן. הוא אומר לנו, חודש שלם אני נותן לכם פה להתקרב ולחזור. כן? אז מה, מי השוטה שלא ינצל את זה? אז לכן בזמן הזה אנחנו צריכים להתחזק ולהתקרב לבורא עולם, וכמיום הכיפורים לא... להיות אנשים יותר טובים ממה שאנחנו אפילו. נכון, זה המטרה. כי אם אדם הוא במצוות בין אדם לחברו, הוא מקפיד, אז ממילא גם כן במצוות של בין אדם למקום, הוא גם כן יקפיד. כי כתוב, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. כן, אני יכול להגיד את השם, בסדר, כי זה פסוק שלם, גם חצי פסוק, אומר הבן ציון אבר שאול, אפשר. אז מי שבעצם אוהב, זאת אומרת, המידור, איך אומרים, בין אדם לחברו, זה כאילו בעצם... כן, כי הרי אם אני אוהב את הבן של הקדוש ברוך הוא, אז אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. אם אני אוהב את הבן של השכן, אז האבא הוא מעריך את זה שאני אוהב את הבן שלו, נכון או לא? אותו דבר, ואהבת לך כמוך, זה מצווה בין אדם לחברו. אני השם בין אדם למקום. אז אומרים, ואהבתליה. זה תלוי בשני. אם מישהו יגיד לך, תשמע, אני שומר, ואהבת לך כמוך, אבל אני לא שומר שבת, זה לא מעניין אותי. תדע שגם בזה הוא לא מתוקן. כי אי אפשר זה בלי זה. או יגיד לך בן אדם, אני שומר שבת הכל, אבל אני לא מתייחס לשכנים שלי, לא מתייחס לאנשים. לא. אין דבר כזה. ואהבתליה. אז יהי רצון שכל אחד יעשה השתדלות, להתקרב לבורא עולם, ואנחנו מתקרבים אליו, הוא גם מתקרב אלינו. ואדם מרגיש את זה. אדם שכל מצווה שהוא עושה, הוא מתקרב לבורא עולם, גם בורא עולם מתקרב אליו. איך אנחנו אומרים באיזה שוב אליי ושוב עליכם? כן, זה המחלוקת הידועה. אנחנו, הקדוש ברוך הוא שובו אליי ושוב עליכם. ומה אנחנו אומרים? השיבנו, אנחנו אומרים השיבנו והשובו. ישראל עד השם יקרא. בקיצור, אנחנו צריכים לשוב לבורא עולם, לדעת שבורא עולם ממלא את כל המציאות. כל תנועה, כל מעשה, כל דיבור, הכל זה בורא עולם. לכן, אם השכן יכעיס אותי או הציק לי, אז זה לא הוא, זה בורא עולם. וזה צער במקום צער הרבה יותר גדול, שהיה צריך להגיע לאותו בן אדם. אתה צריך להודות לשכן. ואז מה אתה מרוויח? אתה לא שונא את השכן, אתה לא מקפיד עליו. מה שאמרת, לתקן את המידות. ואם בעזרת השם לתקן את המידות, בזכות אמונה תמימה בבורא עולם, נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. חזק וברוך. ברוכים תהיו, לעולם תחיו. אשריכם. חזק.
חזק חזק ונתחזק. תודה רבה. בבקשה, גם לכם, כל טוב.